בנסיעה לכאן שמעתי ברדיו, בחיי, שנתניהו דורש ממני התחייבות לפני בחירות על משהו. נתניהו דורש התחייבות, הבטחה לפני בחירות, לא יודע אפילו על מה. רק לעשות פה סדר, זה אותו נתניהו שנשבע שהוא יפנה את חאן אל-אחמר, והיון חאן אל-אחמר זה כבר עיר קטנה. זה אותו נתניהו שנשבע פעם אחר פעם, רגע לפני הבחירות, אנחנו נחיל את הריבונות על יהודה ושומרון לפני סבב א', לפני סבב ב', לפני סבב ג'. זה אותו נתניהו שנשבע ונדר, אנחנו נקים ממשלת ימין על מלא. והוא לקח את האיחוד הלאומי עם קצלה וזרק אותם, ובחר בברק. זה אותו נתניהו שאמר, נעשה רוטציה בלי טריקים ובלי שטיקים, כשעד שהוא השלים את המשפט, הוא כבר שבר את הרוטציה עם בני גנץ. אז אני חייב לומר שלשמוע את המילה התחייבות מנתניהו זה קצת כמו לשים את יורם לס כפרזנטור נגד קורונה. זה קצת כמו לשמוע הרצאה אולי של ענבל אור על מנהל תקין. זה דומה לזה שכשאתה לוחץ בווייז על אני לא הנהג.